לשעבר מפקד פיקוד הדרום וסגן הרמטכ"ל, האלוף אהרון זאבי פרקש, לשעבר ראש אמ"ן. דן הראל, עוד מעט חודש ללחימה, שבוע מתחילת התמרון הקרקעי. האם יש סיבה להניח שזה הולך בקצב רצוי, שחמאס באמת על סף החדת כוחו הצבאי? האם אתה מסתכל ומבין שזה הולך לכיוון ברור ורצוי? הלחימה ברצועת עזה היא מסוג הלחימה הכי קשה שיש, וזה לחימה בשטח בנוי, צפוף. השיטה שבחרו בה היא ללכת, לסגור על עזה ולהתחיל לחנוק אותה בצורה מאוד מאוד איטית ומחושבת. הסיבה לכך היא שלעזה יש עיר תחתית, וכתוצאה מכך אתה לא יכול לרוץ פנימה ואז לגלות שהאוהב למעשה נמצא מאחוריך. ואתה צריך לעבור ולעשות את זה בצורה מאוד יסודית. זה לוקח זמן. עכשיו אני רוצה להגיד שתי מילים על צבא היבשה שהספידו אותו ואמרו שהוא אין לו רוח לחימה ושחסר לו ציוד. הלחימה, כמו שאני רואה אותה עד עכשיו, ברמת השטח, מבוצעת יפה מאוד. השילוב בין המודיעין לבין כוחות הקרקע לבין חיל האוויר הוא מדהים, הוא הכי טוב שאני ראיתי אי פעם. הסגירות מעגלים הן מאוד מהירות וכו' וכו'. ולכן צריך להגיד, יש לנו צבא היבשה מצוין. יותר מזה, הרצי הלוי, ראש השב"כ, אלוף פיקוד דרום, כל האנשים שהיו אחראים למכה של 7/10, התאוששו מאוד מהר, הם רציניים, הם מקצועיים, והם דוחפים את הצבא קדימה, ואני חושב שכרגע הכל מתנהל כמו שצה"ל ציפה. לדעתי עכשיו, אני אומר את דעתי, הערכה היא שאין שעון זמן לגיטימציה, המחשבה הזאת היא לא תתאמת, והעולם יתחיל ללחוץ אלינו, אנחנו רואים את ההתחלה. נכון שארצות הברית נותנת לנו חיפוי בלתי רגיל, וגורמת גם לארצות אירופה להיות איתנו, אבל זה ייגמר באיזשהו שלב. אז מה המסקנה שלך מזה שאתה גוזר? שצריך להאיץ קצת את הפעילות. אנחנו באובר פאוור עליהם מאוד גדול, וצריכים לנוע קדימה ולחשוב שבסופו של דבר יהיה שעון לגיטימציה, וצריך להגיד... ואז מה? רק שנייה. כן, זה, אני נקשר לדברים של קרמלה. תראו, סדר הדברים הוא שהדרג המדיני אומר מה הוא רוצה במצב הסופי, ואז בונים תוכנית צבאית ומתקדמים. פה קרה הפוך. פה נכנסו לתוך רצועת עזה, תסלחו לי, המטרה שלנו זה לא להרוג כל מחבל ברצועת עזה. זה לקחת מהם את היכולות הצבאיות והשלטוניות. אבל היה צריך להיות איזשהו רעיון של הדרג המדיני, שהוא אומר לצבא, תראו, זה המצב הסופי, עכשיו אנחנו רוצים, וכרגיל, הדרג המדיני הזה לא עמד במשימה הכי בסיסית שלו. זה להגיד מה הוא רוצה. האמריקאים באים ואומרים לנו, חבר'ה, אתם לא רציניים. מה אתם רוצים ביום שאחרי? כן. מה התשובות שאני מקבל? ייקח המון זמן להתמודד עם חמאס, אז בזמן הזה נחשוב על משהו. זה פרטאץ'. אותו דבר קורה גם בזירה האזרחית. שנגיד, אתה חלק מקבוצת אלופים שלקחתם אחריות על היישובים. נכון. אנחנו מלווים 40 אלופים שמלווים 22 יישובים, עוטף עזה, קהילות שיצאו והפכו לפליטים. ואנחנו מסתכלים על הממשלה, ובמקום שהממשלה תפתור את הבעיות, מי שפותר את הבעיות ועוזר לאלופים שלנו, זה בכלל הזירה האזרחית. נכון. בכל דבר. נכון. מבגדים, כי אנשים יצאו שם תחת אש, אז הם יצאו בלי כלום. מבגדים, דרך מחשבים, דרך לארגן טיפול רפואי, עשו את ההתנדב לבקשתנו ושלח ניידות. תגיד, 4 שבועות, אין שיפור, אין משרדים שכן מתפקדים, אין שום דבר חיובי בפעולות על המדינה? אני אגיד את הדבר החיובי. משרד הביטחון, אני אגיד את זה בלשון העם, תותחים. אנחנו פנינו אליהם, הם שמו חמ"ל ומטפלים לנו בכל הבעיות. משרד הפנים עובד בחצי כוח. כל שאר... אתה ידעת שיש שר חוסן? לא. לאומי?
כן. אבל הוא לא ירד לשטח. אתה יודע מי זה? שיש שר חקלאות? יש שר חקלאות. אבל מה אפשר לעשות? אני הייתי שלשום, כתבתי פלפלים במושב אוהד, ואני אומר לך, אין תאילנדים כי כולם ברחו, והפרי נרכב על השיחים. יש לנו שר חוץ, הוא מטפל בבעיות החוץ, יש לנו שר תפוצות, הוא מדבר עם התפוצות. הממשלה הזאת היא ממשלה גרועה. והשיא, מנסים למצוא קורדינטור כזה, פרויקטור, שיתאם בין משרדי הממשלה. אתה יודע של מי התפקיד הזה? מנכ"ל משרד ראש הממשלה. של ראש הממשלה, שבשמו עובד מנכ"ל משרד ראש הממשלה. הם לא מסוגלים לעשות שום דבר, אז ברקת רב עם סמוטריץ' כשהם מנסים להגיע לאיזשהו סיכום, איזה סוג של פיצוי נותנים. הממשלה הזאת היא ממשלה שאיננה מתפקדת. וראש הממשלה הוא האחראי על זה, ותסלחו לי, אני לא מרגיש בטוח כשהוא מוביל אותנו למערכה הסופר מסובכת הזאת. והצורה שבה הוא מתייחס לצבא, שאין לו אמון בצבא, מה זה ייצור אמון מצד הצבא מולו? מה פתאום? והעובדה שהוא עוסק בהישרדותו הפוליטית, במקום להתעסק 24/7 במלחמה, כל הדברים האלה מובילים אותי למחשבה שיש לנו כאן בעיית כשירות, גם של הממשלה וגם של ראש הממשלה. ובינתיים